יואבי, את הוידאו הזה אני עושה לך מהצד השני של העולם, מארגנטינה, בשביל להשתתף כמה שאפשר ולהיות איתך ביום החשוב הזה והמרגש הזה. אז קודם כל שיהיה לך המון המון מזל טוב. מקווה שזה יהיה היום הכי נפלא, שלא תשכח לעולם, ושכולם ידאגו ככה לעזור לך בזה. שיהיה לך עד 120 קודם כל, והרבה אושר ואושר, המון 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 בהצלחה בכל מה שתעשה, אם זה באלקטרוניקה, אם זה בחברים, ואם זה בחברים, ואם זה בלימודים, שכל מה שתעשה וכל מה שתרצה יתגשם. שתביא נחת הרבה להורים, זה מאוד חשוב. ובאמת מכל הלב אני ממש הייתי רוצה להיות איתך שם מחר, ביום החשוב הזה, וביום שעלית לתורה, וצר לי מאוד שלא הייתי, אבל אני בטוח שעשית את זה כמו גדול. תקן אותי אם אני טועה, אבל אני כמעט בטוח. אז יואבי, אוהב אותך המון ומתגעגע לכולכם, שיהיה הרבה בהצלחה ותהנו מחר. מזל טוב.